ערב טוב, ברוכים הבאים לתוכנית שלי, שבוע טוב. אני שמעון ריקלין, הילד כהנא איתי, ארז תדמור, יוסי פוקס. הכנו לכם פה, מצלמה, תודה, הכנו לכם פה אחלה נבחרת, אנחנו נתחיל עם הציוצים. לפני הציוצים, הילד, מה עשה לך את היום? מה עשה לי את היום? כן, תודה, מעניין מאוד. יפה, בואו נתחיל עם הציוצים, מוסי, קדימה. קדימה, הילד. כן, קורה פה איזה ציוץ של אלדד יניב, קורה פה הרבה תגובות של שמאלנים, שהן בעצם זיקיות מפאיניקיות, לצד תמונתם דגל שחור, אבל המלחמה בשחיתות מעניינת את הסבתא שלהם. הסיפור שלהם זה ביבי. מבחינתם שהמחליף שלו יהיה ראש משפחת פשע, לכן הם עפים על איילה. איילה זה איילה חסון, כן. מנדלבליט הוא האיתרוג החדש של המפאיניקים וצריך להגן עליו מכל משמר. כן, אז חברים, אנחנו מתייחסים פה לפצצה שבעיני איילה חסון הטילה ביום שישי בערב. צריך להגיד שלפני הפצצה הזאת מנדלבליט הוציא הודעה כשעה לפני כניסת שבת, שהסטנדרטים העיתונאים של איילה חסון... כן, זה משעשע ביותר. מי רוצה להתחיל? בוא, יוסי, תסביר לי. לא, קודם כל אני רוצה להגיד שאני מעריך מאוד את העבודה של איילה חסון. אנחנו חשפנו את זה פה בערוץ 20 כבר לפני חודשיים, שהעילה בפועל, לפי החוות דעת של ויינשטיין, הייתה קשיים ראייתיים, זה היה צריך להסגר... אתה אמרת את זה, נכון. כן, אמרנו את זה פה, זה היה צריך להסגר רשמית. לא משנה, בוא נפרגן לה. לא, אדרבה, אני חושב שהפצצה שהיא זרקה אותה בפומבי, פשוט היא משרתת את המהלך של הסרת המסכה. נדמה לי שהיא גם, יוסי, היא גם הוסיפה את העניין שמנדלבליט בא ומבקש משי ניצן, יוסיף את ההיבט של המכתב, לסגור את התיק אחרי כל האירוע, וזה לא פורסם לציבור. זה נכון. אגב, הדבר המעניין פה, וגם פיני פישלר, שהוא מומחה בזה, אמר את זה פה רק לפני שעה קלה, הדבר המדהים פה הוא שייתכן והתיק לא סגור. תשימו לב, ייתכן והתיק במשטרה עדיין פתוח, משום שאין, עד היום אין בחוק סדר הדין הפלילי. חבר'ה, בואו נעבור ציוצים על ערוץ תפוסים. גליקמן, עילה לא ברורה. נסגר ועילה לא ברורה. המציאו עילה. אני מחדש איזה יותר... נכון לשאלה, מי זה אביעד גליקמן? התיק לא סגור. כן, בגלל זה לא ברור. המשטרה לא יכולה... תכף נחזור לזה. ציוץ הבא. קדימה. כן, אנחנו בצרפת, ואנחנו רואים בתקופת הקורונה, אנחנו קוראים קריאות בגנות היהודים. עכשיו, אני חייב להגיד לכם, אני, שאני רואה את הדברים האלה, בשרי נעשה חידודים. אתה חושב שהשואה נגמרה, ואתה חושב שמקרה אנטישמיות הם איזה שריד למשהו, הכל רוכש מתחת לשטח. מישהו רוצה להגיב על זה? להגיב מה, אנטישמיות לא באמת נעלמה מן העולם. היא משנה צורה, פעם, כל הזמן. היא בדיוק, היא משנה צורה, זה הרב זקס מלונדון, שקורא באמת שהאנטי-ציונות היא למעשה האנטישמיות החדשה, וזה ממש ככה, היא לא נעלמה לשום מקום, היא כל פעם מתעוררת עם טריגר אחר, הפעם זה הטריגר של הקורונה, אנחנו רואים את זה גם במה שקורה עכשיו בארצות הברית עם הביזה. אנטישמיות לא נעלמה, אנחנו צריכים לתת על זה את הדעת, גם פה בישראל כלפי יהודי העולם. כן, ולהעריך את המקום שאנחנו חיים בו. כל אלה שהלכו למילקי לברלין, אנחנו רואים את הרכבות האוויריות של ישראלים ויהודים מכל העולם שרוצים לבוא לישראל. גלי עלייה צפויים, גם ממזרח אירופה, גם מארצות הברית. מדברים על זה 150. יש עניין של הכרת הטוב, לפעמים מותר להגיד תודה על מה שיש לנו, עם כל העניינים שצריכים לתקן. קדימה, מוסי. משמר בתי המשפט הגיש תלונה במשטרה בעקבות מכתב איום שנשלח לשופטת בית המשפט העליון ענת ברון. מכתב האיום, כך דברי הרשות השופטת, על תוכנו השפל הוא תוצאה ישירה של הסתה נמשכת ושלוחת רסן נגד הרשות השופטת ושופטיה. ניסיונות להלך אימים על שופטי ישראל לא ירתיעו אותם, והם ימשיכו לבצע את מלאכתם ללא מורא. את הכתבת המשפטית של מקור ראשון, אני אשמח לשמוע את התגובה שלך. תשמע, לכאורה התגובה מאוד מחזקת כלפי השופטת ענת ברון. בהחלט שום מכתב איום לא צריך להקל ראש בדבר הזה, וצריך להתייחס אליו בכובד ראש. אבל סליחה, הודעה כזאת של הרשות השופטת, לפני שבכלל מפרסמים את תוכן המכתב, אנחנו לא, משום שיש חקירה שעדיין מתמשכת, אנחנו כבר מכריזים, כן, הרשות השופטת כבר יודעת מי עומד מאחורי המכתב, היא כבר יודעת מה המניע למכתב, שזה חלק ממתקפה שלוחת רסן, כשבכלל פרטי הדברים עדיין נמצאים בחקירה. מה אנחנו יודעים? מי שלח את מכתב האיום הזה? העיקר, לפי הרשות השופטת, הרמז שנמצא בתגובה הזאת, הימין השם... הימין וראש הממשלה, בואו נגיד את האמת. הימין וראש הממשלה... בצורה מכוערת בעיניי, מפנה את זה לראש הממשלה. נכון, עכשיו לך תדע, יכול מאוד להיות שפסק דין של השופטת ברון פגע באופן אישי במישהו שהחליט לשלוח לה את המכתב הזה. אבל לא, מבחינת רשות השופטת... משתמשים בבריון התורן כדי להכפיש את הביקורת הכי לגיטימית והכי עניינית. אני לא יודע אם שמת לב שלא פניתי לך עד עכשיו, ויש לזה סיבה. בואי, אני ממש מצטער. באמת, הזמנו אותך, אני מחייב אותך באופן אישי, אתה איש טוב. פשוט אתה לא יודע, אתה פה בתוך האולפן
מנדלבליט פרסם שהסטנדרטים שלך, העיתונאים בתקשורת, הם לא משהו. אז אנחנו, בכל אופן אנחנו מצייתים, כי הוא עכשיו גם יועץ משפטי. אני מחכה לחוות דעתם של יעד בן ארי, שי ניצן, 20 הפרקליטים המלווים, אולי הם גם רוצים לחלק לנו ציונים. הוא גם התובע במשפט נתניהו. תשמע, ארז, עכשיו רצינו, אתה כתבת, עדיין אנחנו בוחרים מימין, ואנחנו מקבלים, אני לא רוצה להגיד את זה, אנחנו בערוץ. זה כבר לא שמאל, אנחנו מקבלים מדינת משטרה, אנחנו מקבלים מאפיה סיציליאנית, זה מה שאנחנו מקבלים. תגיד לי ברצינות, מה הולך פה? אני אמרנו לפני השידור, כל פעם יצא לי לפעמים לדבר עם ראש הממשלה ועוד עיתונאים איתכם, אתם דיברתם, כולנו מדברים. כמה שחשבנו שהמצב גרוע, אנחנו עמומים. אנחנו עמומים מה קורה במערכת המשפט. תסביר לי מה זה. תראה, אין הסבר. משה יפרגן כתב מאמר מאלף באתר מידע היום, והוא אומר, אנחנו בהתחלה עשינו איזושהי הנחה, חשבנו שהוא פשוט, מה זה הנחה? זה מספיק חמור בפני עצמו, שמנדלבליט הבין באיזה צד מרוחה החמה, הבין שאם הוא רוצה להתקדם, הבין שאם אתה הולך נגדם ולא הולך איתם, אתה חוטף, גומרים לך את הקריירה, קוראים לך את הצורה, ואם אתה רוצה להיות שופט בעליון על אחת כמה וכמה, יואב יצחק טען כל הזמן, שיש הקלטות של מנדלבליט, שוכבות בכספות, שהוא סחיט, שהוא חלש, שהוא לא פועל באופן עצמאי, שהוא נתון לגחמות של שי ניצן, והוא צדק, איילה חסון הוכיחה, סיפקה את האקדחים המאשנים שיואב יצחק צודק. כלומר, יואב יצחק היה חסר לו המסמוך. איילה חסון שמה לנו על המסך את המסמכים. היא הוכיחה פה שני דברים. הוכיחה אחד, שמנדלבליט ושי ניצן נתנו לבית המשפט העליון לטעות. כשהשופט ג'ובראן כותב שניתן להבין שעילת הסגירה היא חוסר אשמה, כלומר... היא בין היתר, אגב, הוא גם מתוחכם השופט, היא בין היתר, הוא לא רצה להסתבר. הוא עשה להם הנחה. לא, הוא גם קרא את המילים קשיים ראייתיים. אולי צריך לתת איזשהו... הוא עשה איזושהי הנחה, אבל הם... תשמע, מדברים על מועמד ליועץ משפטי לממשלה. אתה לא יכול להשאיר את הדברים האלה לא מדויקים, כשאתה יודע שזה לא מדויק, אתה יודע שמה שג'ובראן כותב אינו נכון. אז הם נותנים לו לטעות, ואז הם כבר שניהם שותפים פה לאיזשהו תכמון, איזושהי התאיה. כן, אבל בכל זאת גם של בית המשפט העליון, ואחרי זה, גם של ועדת האיתור, אמר משה ניסים, אם היו יודעים במה מדובר, הם לא היו מאשרים את המינוי. אז זה הדבר הראשון, הצד הראשון הוא ההתאיה הזו. רגע, הצד השני, רגע, הצד השני הוא שאחרי זה ניגוד העניינים, שהוא פונה לשי ניצן, אחרי שהוא כבר ממונה עליו, כשהוא כבר יועץ משפטי לממשלה, מבקש ממנו לשנות את עילת הסגירה, להפוך את זה לחוסר אשמה. הפרקליטים שם אומרים, הם יודעים את האמת, הם יודעים מה היה שם, טוני גולדברג מפרסמת, היה לחסון את הזה. טוני גולדברג אומרת שהוא שקרן. ובשמונה חודשים האלה, כששי ניצן מחזיק אותו תלוי באוויר, באותה תקופה, אז נפתחים כל התיקים נגד נתניהו. צריך להגיד לצופים שלנו העיקרים, באותה תקופה שמנדלבליט ממתין, ששי ניצן מחזיק אותו תלוי באוויר, ששי ניצן מחזיק אותו איפה שהוא מחזיק אותו, כי הוא רוצה שסגירת התיק תהיה מחוסר אשמה, אז מתניע את כל החקירות, הכל מתניע. אז הוא אישר את פתיחת החקירות הפליליות בשלוש פרשיות. בשעה שצריך לזכור שהייתה תקופה מסוימת, שמנדלבליט אמר על אותם חקירות שזו רכילות. זוטי זוטות. זורקים עליי זוטי זוטות, רכילויות על נתניהו. הוא משנה ושיגעו פה את המדינה כל כך הרבה זמן. עכשיו תראה, אי אפשר להתחמק. קבלת ההחלטות של מנדלביט לא הייתה נקייה. אי אפשר להתחמק מזה. אי אפשר לדחות את הראש בחול. רגע, שכחת את מומי למברגר. כן. שכחת את זה. אני רוצה לסיים עם זה. כן, מצטער. אין סוף. אין פה סוף לתיבות פנדורה האלה. אחרי זה הוא מבקש מומי למברגר, ואחרי זה הוא קובע שרק מומי למברגר לא היה כזה דבר בתולדות המדינה. ואז הוא לוקח לעצמו, ואז הוא לוקח לעצמו את הסמכויות של ממלא מקום פרקליט המדינה. כלומר, מי יכול לחקור היום את מנדלבליט? רגע, תני לי להרים לך. אייל, אתה אומרת, אנחנו טיפה מגזימים, נסחפים. כן. אתה רוצה לצדל אותנו? קצת. בבקשה. אז כמה דברים. דבר ראשון, אני מסכימה בהחלט, יש כאן שאלה מאוד מאוד מדאיגה. למה היועץ המשפטי לממשלה בחר שלא לערער, כן, שלא לערער על ההחלטה הזאת של היועץ המשפטי לממשלה של ויינשטיין, אלא חיכה עד שהוא התמנה לתפקיד, שמונה חודשים אחר כך שולח באמת את המכתב הזה לשי ניצן, אחרי שהוא כבר ממונה. התשובה היא פשוטה, לא, אבל לא עכשיו עולה השאלה. הוא ידע שזה היה נדחה, לא, אני רוצה לומר לך, הוא השאיר את זה מעומעם בכוונה תחילה, תקשיבי, כל פרקליט פלילי יגיד לך שהתיק שנסגר כפי שהוא נסגר על ידי ויינשטיין עם קשיים ראייתיים, אין סיכוי שהיה מגיש ערר, והערר היה מתקבל. מכיוון שהייתה כבר טיוטה של כתב אישום. נכון, אז הוא העדיף את המצב המעומעם הזה. בג"ץ אומר ככה, הוא השאיר את הכל ככה, והוא הצליח להחליק החוצה. שאגב, לפני חודש היה חסון חסרה, מה היה אתם בהקלטה גם? בוא נשמע גם את הצד השני. זו נקודה אחת, בהחלט, זו שאלה שכמו שאמרת, בסרחה נעשה חידודים חידודים. אז בהחלט, אמנם שי ניצן הוא הבן אדם לפנות עליו בתור פרקליט המדינה, אבל כשאתה עושה את זה אחרי שאתה ממונה עליו, יש לזה ריח
מאוד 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 רע. דבר שני, הנקודה הזאת של עילת הסגירה, בסופו של דבר שופטי בגץ, גם בפסק הדין הזה אמרו שבכל מקרה היא לא מהותית לפסק הדין שבו הם קבעו... אז למה הם לא ידעו? שבו הם קבעו שזה ללא רווח. אז למה בית המשפט מנסה לשנות? אגב, זה לא נכון. שבית המשפט רוצה, שבית המשפט רוצה, הוא יודע לדרוש בדיוק את כל הדברים שחסרים לו כדי להשפיע את התמונה. רגע, אני רוצה פה להערה משפטית. אני מעל 22 שנים בבגץ. זה לא מה שבגץ קבע. ההפך. הסיבה שהשופט ג'ובראן כתב, בין היתר, רגע, רגע, אני רוצה להגיד לך מה הוא... הם כותבים שהעילה לא חשובה, לא, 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 ג'ובראן לא כותב את זה, וזה פסק דין של ג'ובראן. לא, זה נועם סולברג. רגע, תכף נגיע לסולברג. פסק הדין שדחה את העתירה נגד מינויו של מנדלבליט לכהונת יועמ"ש, וסלל את הדרך למינוי, פסק דין אחד של השופט ג'ובראן, הוא הכניס את בין היתר חוסר אשמה, כדי להביא אותו לתפקיד, אם היה רק חוסר ראיות, הוא היה נדחק. סולברג נתן פסק דין... ואמר גם אותי ניסים בוועדת האיתור שלו, היו מאשרים אותו עם היהודים. השופט סולברג נתן פסק דין הרבה יותר מאוחר, ואמר אמירה אגבית בעניין הזה, דרך אגב, זה נסגר מחוסר אשמה, והוא טעה. זה בכלל לא היה הנושא. לכן אני בא ואומר לכם... לא, חשוב הדיוק. הוא טעה עובדתית, הוא טעה, הוא לא טעה, הוא טעה. אני רוצה להוסיף עוד דבר מאוד חשוב, שימון. אני יודע, זמננו קצר. מה שקורה כאן, היות ולפי חוק סדאפ, המשטרה, אני לא, אני לא יודע מה זה סדר. לא משנה, סדר הדין הפלילי. אוקיי. המשטרה מחויבת כל תיק לכתוב באיזה עילה הוא נסגר, למה, שמעון? כי כל עילה חוץ מחוסר אשמה, נותר רישום ברישום המשטרתי, והוא חלק מהמרשם הפלילי. זאת אומרת, המשטרה אבל עכשיו... אבל זה לא אומר שהוא לא יכול להיות יועץ משפטי לממשלה. לא, אז אני אסביר, זה כן אומר. אני תכף אסביר מדוע. אני עונה לך על זה. יש החלטת ממשלה משנת 2000, שקבע, זה היה אחרי סיפור של ברון חברון, כן. קבע את הפרמטרים והתנאים הנדרשים כדי שמי ש... מי קבע את זה? זו החלטת ממשלה. כן. כן, משנת 2000. הוא צריך לעמוד באותם תנאים ששופט עליון צריך לעמוד בהם. הוא חייב לעמוד בתנאי הכשירות להיות שופט בבית משפט העליון. אחד. שתיים, שהוא לא עשה משהו שהוא לא אתי ולא... ושופט בית משפט העליון צריך להיות? לא יכול להתמנות אם יש לו תיק מחוסר ראיות. אם יש לו במרשם הפלילי, הוא לא היה מתמנה. אז הוא לא הסתיר את זה סתם. אנחנו באים ודנים בו, אם הוא לא היה מסתיר, אולי היו מאשרים אותו. למה הם הסתירו את זה? למה הוא הסתיר את זה? למה כל התהליך הזה מוסתר מעיני הציבור? למה רק 4 שנים אחרי אנחנו נחשפים לפרטים האלה? וגם בתשובה של ויינשטיין זה איזושהי הפנייה לחוות דעת של שי ניצן, שנשענת על חוות דעת אחרת של טוני גולדברג. אני אגיד לכם מה מטריד אותי. אנחנו פה דשים חיטים. כמה אנשים מהציבור שמסתכל עלינו עכשיו מבין על מה אנחנו מדברים? מבינים. אני מרגיש שהעסק... כמה אנשים מבינים? שימון, העניין מחלחל. מבינים שזה מסריח. כשאתה רואה את זה היום בעיתונות, העניין הזה מחלחל, איך אומרים, הדג והמסריח מהראש. נכון, בהתחלה אנחנו על העניין הזה כבר חודשים ארוכים, במיוחד כבר ארוך. כשאנחנו דיברנו, היינו בתי מעט, היינו לבד. חשוב שאנחנו משוגעים. אמר לי היום מישהו בכיר מאוד, שגם אם לא נצליח, באמת בכיר, במערכת המשפטית, שגם אם לא נצליח להדיח את מנדלבליט מתפקידו, חסמנו לו את הדרך לבית משפט העליון, ואני חושב שאם זה נכון, אם זה נכון, זה חשוב מאוד. תנו לי שלוט ארץ, ארץ, איילת, תני גם אתכם. יש פה ניצוצים נשים. ביקשת שנבוא עם... זה באמת מקומם. האם, אני מרים לך, אבל אני רוצה לשמוע כל חלקכם, האם לאור מה שהיילה הביאה, את זה אני חושב שהציבור יבין, מנדלבליט צריך ללכת הביתה... מזמן. או להשות את עצמו. למה? מזמן. תנמק. לא סתם, אנחנו סונים אותו. תראה, מדברים על הפרת אמונים. מה זה הפרת אמונים? הציבור לא נותן בכלל... מי בציבור נותן היום אמון באביחי מנדלבליט? מי היום בציבור שאיננו אנטי ביבי מראש, מייחס איזושהי חשיבות ואמינות לכתבי האישום האלה? עזוב, לכתב האישום הזה. עזוב, הדברים האלה הם בלתי מתקבלים על הדעת. למי אתה מגיש היום תלונה? הרי זה הנקודה. נפטרו, אין למי. נפטרו מאורלי בן ארי. נפטרו מדן אלדד, לקח לעצמו את הסמכויות שממלא מקום פרקליט המדינה. מי היום יכול לפתוח בחקירה נגד אביחי מנדלבליט על הדברים האלה? למי אני פונה? מנדלבליט אביחי. ארז, וכל זה בגיבוי מלא של בג"ץ, שמעון, שלא נשכח, בגיבוי מלא של בג"ץ שדחה כבר כמה עתירות שלנו בנושא הזה. הילד, האם מנדלבליט צריך להתפטר? אני חושבת שהיועץ המשפטי לממשלה צריך להתמודד אחת ולתמיד עם כל האשמות שמאשימים אותו. הוא מתמודד, הוא לוקח את הסמכויות של פרקליט המדינה. לא, בוטי. ונגמר הסיפור. לא, בוטי יש שקוף עם הציבור. מתמודד עם זה כמו בסיגריה. האמת שזה מדהים. אמון הציבור. שמעון, אני אתן לך עוד שקט. תעמוד מול מצלמה, אתה יודע כבר לעשות מסיבות עיתונאים, עשית אחת כזאת בהגשת כתבי האישום. תעמוד מול הציבור, תתמודד עם כל האשמות שמתיחים בך. אתה יודע, יש אמירות שמתירים את דמו. אז בסדר, אז בוא תעמוד ותגן על עצמך. אני אומר מאוד פשוט. קודם כל, אני רוצה להתפטר. אז ודאי, אני אומר לך. תנמק. רגע, התשובה היא, יש ועדת האיתור, אותה ועדת איתור שאישרה אותו, היא ועדת איתור מתמשכת. לפי אותה החלטת ממשלה היסטורית, אם מתברר למפרע שבעצם הוא קיבל במרמה את התפקיד של היועץ המשפטי לממשלה, צריך לכנס את הוועדה הזאת. זה כתוב בדברים האלה? אני מסביר לך עוד פעם, זה כתוב באותה החלטת ממשלה משנת 2000,
שהוועדת איתור מתמשך, אם מישהו פעל בצורה שלא תקינה כיועץ משפטי לממשלה, בסוף מי שיכול להדיח אותו זה הממשלה, אבל התהליך צריך להיות מובא קודם. כן, אבל למה אנחנו לא יודעים את זה? למה אני לא יודע את מה שמר פוקס אמר? אין לנו כתבי משפט ופרשני משפט במדינת ישראל, יש לנו רק דוברים של הפרקליטות, אז אף אחד לא טורח להביא את זה לידיעתנו. תגיד, החניה של גליקמן עדיין שם. לא, גליקמן אתמול היה במיטבו. סליחה, אני מאוד נעלבתי מהאמירה הזאת. במציאות... כן, אגב, יש לנו פה, התחילה, הילד איתו תחיד, ועושה עבודה יפה. מקור ראשון, באמת, צריך להגיד את האמת. עכשיו בוא ננוץ את הנקודה מהכיוון האחרון. בסוף זו הייתה צריכה להיות הממשלה. אנחנו בממשלת אחדות, שחצי מהממשלה, זו האג'נדה שלה, להגן על החונטה הזו, להגן על סמכויות היתר. על השחיתות הזו. היום הוא עושה סיור, בני גנץ... מה בני גנץ עשה במערכת המשפט? למה? הוא בעצם אומר להם, אני בצד שלכם, למה? כי גם הוא מבין את הכללים. אם אתה בצד שלהם, לא מקדמים... מה היה הדבר הראשון שניסנקורן אמר כשהוא נכנס לסמ מנדלבליט. נכון. בוא'נה, אם הוא נופל, הוא נופל איתו ביחד. הדבר הראשון, במציאות נורמלית, הממשלה מעיפה אותו, מגלגלת אותו מכל המדרגות, זה לא יכול להיות דבר. היועץ המשפטי לממשלה, מי שאמון על אכיפת החוק במדינת ישראל, מי שהגיש כתב אישום תקדימי נגד ראש ממשלה בישראל, עם המצאות, עם תקדימים משפטיים, עם הכשרה של חקירות בעייתיות של עדי מדינה, עם כל הדברים האלה, הוא עצמו הוכח שלא היה אמור להתמנות לתפקיד שלו, נקודה. משפט סיום שלי, מי שדאג גם לשמור כצמר גפן על כל המערכת הזאת, הוא לא אחר מאשר בנימין נתניהו, וגם את זה צריך לזכור. זה לא נכון, זה קשקוש מקושקש. אם נתניהו לא עומד כמו פלדה, כמו בטון יצוק, 4 שנים, כל אחד היה מזמן חותר לעסקה. כמה ניסו להעביר את פסקת ההתגברות? עם נתניהו, אין את פסקת ההתגברות, לא היה רוב לזה לעולם. אם נתניהו לא עומד כמו פלדה, כמו בטון יצוק, כל הדברים האלה לא יוצאים. היו המון יוזמות גם בימין כדי לרצה את החוק. אתם רואים שגם בתוך הימין יש ויכוחים. מי שהתנגד לזה זה בנימין נתניהו. חברים, חברים, אנחנו מדברים פה על הפרקליטות. מה הולך פה? כולם, אף אחד לא יעז לעמוד. יוסי פוקס, עורדים, חידשת לנו הרבה, תודה רבה. ארז, תדמור, אני מחייב אותך באמת, אבל תשפר את הסטנדרטים העיתונאים שלך. אני מבקש מה, כי אחרי אתה לא תוכל להפיע פעם. אני אתייעץ ליאת בן ארי, מנדלבליט, שי ניצן. גם פחות עם הידיים, מנדלבליט אומר. הוא מדריך פה את כולם. מה אם זה שיפור תנאי הפרישה או משהו? אולי נגיש את זה בקשה גם כן? לפנסיה שלי? אגב, לא משכח, הוא קיבל את זה בגדול מהאשכנזי. הוא קיבל את זה בגדול. הם לא מסיימים. ועכשיו נעבור בטיסת נדנדות, כי אין לנו מטוסים לארצות הברית, אל טל איינריך המצוינת, עיתונאית מגישה, אלן טל. אלן, אלן. אני רוצה לדבר איתך קצת יותר לעומק, לא את הרפורטוז'ה, לא את הדיווחים הרגילים. אני רוצה לדבר איתך על הנושא של הגזענות, ונתחיל ישר, האם באמת יש גזענות ממסדית בארצות הברית? זו שאלה מצוינת. קודם כל, בוא נוריד את הדברים מעל השולחן. אף אחד בארצות הברית לא חושב שלג'ורג' פלויד או לכל אדם אחר מגיע היחס והאופן שבו הוא מת. אז בוא נשים את זה רגע בצד, וגם נסביר שבארצות הברית כן קיימת גזענות בחברה במידה מסוימת, כמו שקיימת אגב בכל מקום אחר בעולם. דעות קדומות ואפליה של אנשים, בני מיעוט על רקע צבע אור או כל רקע אחר. עכשיו, לשאלת הגזענות הממסדית, זו שאלה טובה, כי אתה תקבל תשובות שונות לשאלה הזו. אם תשאל את תומכי תנועת Black Lives Matter, הם יגידו לך כמובן שיש גזענות ממוסדת מצד המשטרה, בנקים, מוסדות לימוד, דברים כאלה במדינה. אם תשאל כלכלנים, חוקרים או אנשים מהימין הרפובליקני, אתה תקבל תשובות מנומקות יותר לשאלה הזו, ויש לכך הרבה סיבות. כי קודם כל, אם ניקח רגע את העניין של המשטרה, שזה באמת מה שמפריע כרגע להרבה מאוד אנשים, האם יש גזענות ממוסדת במשטרה בארצות הברית, אז השאלה הראשונה היא, איך אתה מגדיר גזענות ממוסדת? כלומר, כן, יש שוטרים שסרחו, ויש שוטרים ששונאים שחורים, ושוטרים גזענים, ושוטרים שרודפים ומחפשים אולי, אבל האם זה באמת משהו ממוסד, או כמה תפוחים סרוחים? וזו באמת שאלה מעניינת. מה דעתך? דעתך. אני אגיד לך, אני מבדילה בין פרופיילינג, בין תפירת פרופיל, אני חושבת, לבין מה שאנשים קוראים גזענות ממוסדת. תסכים איתי שאני ואתה לא נבדוק בשדה התעופה אישה בת 85, כמו שתבדוק צעיר בן 25 עם חזות מזרחית ודרכון עם חותמת ממצרים. מה לעשות? כי אם אנחנו לא נעשה את הפרופיילינג הזה, בעניין של ביטחון, אנחנו מבזבזים משאבים, אנחנו מבזבזים כסף, כוח אדם, ואנחנו לא מונעים טרור באופן יעיל. ולכן יש סיבה למשטרה בארצות הברית להיות יותר
דרוכה או לעשות פרופיילינג שמדובר במיעוט שבעצם מהווה 13% מכלל האוכלוסייה במדינה, אבל אחראי לכמחצית מהפשעים האלימים ומעורב ב-40% ממקרי הרצח, ולמרות זאת שימון הנתונים מראים שפחות שחורים לא חמושים נרצחים בידי שוטרים מאשר לבנים לא חמושים בתקופות המשטרה. עכשיו בניו יורק? איפה את נמצאת עכשיו, טל? אני נמצאת כרגע בחופשה בצפון מדינת ניו יורק, זה לא הבית שלי. באפסטייט ניו יורק, אוקיי. תשמעי, כן. אם התחלנו טיפה לעומק, אני רוצה להמשיך איתך הלאה. האם יכול להיות שחלק מהמפגינים לא רק מבקשים להשוות את ה... נקרא לזה את השוויון, לשנות את התנאים של השחורים, אלא יש פה חוסר אמון, כמו שמתבטא בהרבה סקרים בחלום האמריקאי, באפשרות של באמת אנשים לעבוד קשה ולהצליח. והאם יכול להיות לדעתך, את נמצאת שם, שרוצים לעשות פה שינוי יותר מהותי, בכלל בשיטה, משהו שברני סנדרס קצת מייצג. זה ברור, זה חלק מ... אתה יודע, יש סיבה לכך שאנחנו רואים את המחאות האלה כאן בארצות הברית מהדהדות במקומות אחרים בעולם, כמו בבריטניה. כלומר, זה צד אחד של המפה הפוליטית שמעוניין בשינוי שהוא באמת עמוק יותר, שיוצא נגד קפיטליזם ומה שהוא מייצג, נגד השיטה, שחושב שצד אחד מקופח, שקשה להסתדר עם השיטה הזאת. מצד שני, לטעמי, איך שאני רואה את הדברים, יש פה גם חוסר הבנה משווע. כי בואו נחזור רגע לדבר על אוכלוסיות של אפרו-אמריקאים שחורים באמריקה. אתה יודע, אני ראיתי לאחרונה מחקר מאוד מעניין שנתקלתי בו, שמשווה, זה כלכלנים עשו את זה, בין אוכלוסיות של צאצאים בני דור שני מאגרים ממקומות כמו ברבדוס וג'מייקה, ואוכלוסיות של אפרו-אמריקאים שגרים, אגב, בסמוך בשכונות בניו יורק, בשכונות שהן מסוגרות, כלומר, עם בני האוכלוסייה שלהם. המחקרים מראים שאותם צאצאים של מאגרים שחורים, שמבחינת החזות והמבטא, לא אני, לא אתה ולא שוטר נבדיל ביניהם לבין אפרו-אמריקאים, מראים שהם מרוויחים כ-58% יותר, שהם יותר מסיימים קולג', יותר מסיימים תיכון, הרבה פחות מעורבים בפשע. כלומר, אם הייתה באמת גזענות ממוסדת, כמו שאנחנו מדברים עליה, אז זה היה צריך להיות חל גם עליהם ביחס לחלקם באוכלוסייה. טל, אחד ההסברים, שאני שם קראתי לפחות לדברים האלה, וכתבתי דברים וכתענו שאני גזעני, כי ניסיתי לדבר על זה מבחינה סוציולוגית, לא גנטית בכלל, זה שהמשפחות השחורות, מה שאנחנו קוראים, מתפרקות יותר מהר, והאבות נוטשים את הבית עם ילדים קטנים, והילדים הקטנים האלה יוצאים לרחוב. את מכירה כאלה הסברים? מותר לדבר על זה בכלל? הכלכלן תומס סול, שהוא אפרו-אמריקאי אגב ומצטיין, וגם קיבל, אני חושבת, כן. מדליית כבוד מהנשיא ג'ורג' דאבליו בוש, הוא באחד המחקרים שלו מראה שב-1960, אם אני לא טועה, שני שליש מאפרו-אמריקאים חיו עם שני הורים בבית. ב-1965 והלאה, העניין הזה כבר השתנה, רק שליש מאפרו-אמריקאים חיו עם שני הורים בבית. כמובן שיש לזה השלכות, יש לתרבות השלכות, ואתה יודע מה גם שימון, זה דבר שבכלל לא מדברים עליו, נושא של מדיניות מדינת הרווחה האמריקאית, שהיא זו שבהרבה מאוד מקרים תקעה אוכלוסיות של אפרו-אמריקאים מאחור ובגטאות ובעוני, איך לומר. כי איך אומרים, תן לאדם דג והוא יסבע ליום אחד, תן לאדם חכה, לבד אותו לדוג והוא יסבע לכל החיים. אז מה עושים הפרוגרסיבים? מה עשו בעבר וממשיכים לעשות? נותנים דגים. למה לתת דגים? כי דגים שווים קולות בקלפי. אז, אם הזכרת את הקלפי ואת הדגים, לסיום, האם זה משפיע על הבחירות בנובמבר הקרוב? כלומר, האם דווקא עכשיו יהיה טרנד כלפי טראמפ, למרות שהוא נחלש בסקרים, כי אנשים יפחדו, רוצים לבטל את המשטרה במיניאפוליס, בסיאטל השתלטו שם על איזה רובע והקימו מדינה עצמאית. לאן זה הולך? הוא נחלש בסקרים, זה נכון, אבל אני ואתה יודעים לא להסתכל על הסקרים, ומצד שני, יש באמת את התרבות הזאת של ההשתקה וביטול שמגיעה מהשמאל כלפי הימין, מי שלא מיישר קו עם כל הדברים שהמחאה הזאת מייצגת או משתמש בהשטג הלא נכון, מבוטל. הדברים האלה הולכים ומחלחלים מהאקדמיה לתקשורת לציבור, ואני כן חושבת שבקלפי הרי אין השתקה ביום האמת, לכן אם אתה שואל אותי אם היה לי פה, כאן ביד, הרבה מאוד שטרות של כסף, על מי את שמה את האימור ברגע האמת, אני לא הייתי מאמרת נגד הנשיא דונלד טראמפ בשנה שכזו. טל הייניך, צפון ניו יורק, תהני שם החופשה, מגיע לך. עכשיו אני הולכת לבריכה. הלוואי עלינו, אנחנו פה עובדים קשה, זה ערוץ רציני, נשמח לדבר איתך בהמשך, תודה רבה טל, להתראות. תודה. קובי פינקלר, פרשן הצבאי שלנו, ערב טוב. מותר לו ללכת לבריכה. תבין בבריכה, אתה פה יושב.
אמנם שזוף, צריך להגיד את האמת. חבר'ה, זה לא בעיה של תאורה, קובי פינקל שזוף. זה בזכות הטיולים, כן. תשמע, קובי, יום אחד אני איחרתי לכיתה שלי בבית ספר, והמורה שאלה אותי למה איחרת. כן. נתתי לה שני תירוצים. היא אמרה לי, כנראה שאין לך אף תירוץ טוב. אתה יודע למה אני אומר את זה? לא. הצבא מאיים עלינו גם במהומות ביהודה ושומרון, וגם בעזה. יכול להיות שהוא לא יודע בדיוק על מה לאיים? כן. תודה רבה, קובי פינקלר, היית מצוין. אנחנו נמשיך. תשמע, קודם כל, הפסדת השבוע שעבר. תסביר. בתור התפקיד שלך כארכיאולוג, היית שבוע שעבר, בא איתי, ואני אספר לך את זה בהזדמנות. איפה היית? לא, תספר. תספר. משהו מרתק ביותר. מצודות יהודיות, כך זה נקרא, בין תל ערד לבין חלוקים. שמעת פעם אחת על חלוקים? כן, נדמה לי שהמצודות האלה זה הגבול הדרומי של יהודה. כן, אני מכיר כן, חלוקים, אבל כן. אבל מה זה יהודה, מה זה נגב? מסתבר שיש חמישה אזורים בארץ שנקראים נגב, יש נגב הקריטי, יש נגב הקריטי. נכון, נכון. זה לא רק נגב מדרום. נגב הכלול זה הדרום, אבל זה נכון, כל מיני נגבים. נכון, כתוב מנגב לכנרות. והלכתי שם עם דוקטור הלל שילה. הוא דיבר איתך על ממצא, על תקופה? מאוד, מרתק. תקופת הברזל צריך להיות. תקופת, אני קורא לזה תקופת חזקיהו, תקופת המלכים. הברזל. יופי של דבר, סיפור מעניין, אבל... האמת, חבל שלא הבאת תמונות, היינו עושים את זה... יש לי תמונות, ושבוע הבא אנחנו נעשה את זה. קודם כל, בשמחה, ארכיאולוגיה תמיד בראש, תסביר לנו ברצינות. תסביר לנו ברצינות. יש איום קונקרטי? הצבא, נכון לרגע הזה שבו אנחנו מדברים, כמכלול, חוץ מאשר שניים, שלושה אלופים ורמטכ"ל בחצי קלאץ', כמו שאומרים, לא יודעים בדיוק לאן הם חותרים. ביום רביעי שבוע שעבר, יושבת צמרת מערכת הביטחון, קריאת שפתי, רמטכ"ל, רב אלוף רביב כוכבי, נדב ארגמן, ראש השב"כ, נכון, יושבים יחדיו עם ראשי אמ"ן ואנשים מהמוסד, ומנסים לתאר לעצמם נגד מה אנחנו הולכים. מסתבר, גם גנץ לא יודע, רב אלוף במילואים, לא, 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 לא. תקשיב, דיברתי עם מקור בכיר. כן. אפילו אני יכול להגיד, אולי מאוד. זה לא שגנץ לא יודע. שואלים את גנץ כל הזמן, קובי, מה דעתך? גנץ לא מוכן להגיד מה דעתו. לא מבינים. לא, מה שלא יודע... האנשים מסביב. אני מדבר מה שלא יודעים בדיוק את סרטוטה של המפה. יש כמה מפות, אתה בטח יודע, יש כמה אפשרות. נכון, כיוון שנוגעים פה גם אינטרסים אמריקאים בין השגריר פרידמן לבין קושניר. קושניר, מה שמעניין אותו, באמת, זה כל המפרציות, כי זה העסק שלו. כי הוא מסתכל בהמשך לשאלה הקודמת ששאלת את הגברת טל בצורה חכמה מאוד. על נובמבר, לא מובטח לו שטראמפ מחותנו יהיה הנשיא. ולכן הוא צריך להסתכל על כל תמונה. אם היום נלך לכל התרחישים של צהל, נכון, הם הולכים לתרחישי הקיצון. זה מה שעשה בר סימן טוב, זה מה שעשתה סיגל סדסקי לפני שעתיים גם כן, וזה הדבר הכי קשה. קוראים לזה התכוננות למצב הקשה ביותר. תמיד יוכלו ללכת למצב הקל ביותר. אבל קובי, כבר בערך 50 שנה, כן, כל השלטון הצבאי ביהודה ושומרון, על כל דבר בערך אומרים שזה יהיה התלקחות, וזה יהיה עילה להתפרצות, גם עלייה להר הבית, מה שזה לא יהיה, ואנחנו רואים שבסופו של דבר הדברים האלה לא קורים. אז עד כמה באמת האיומים האלה יכולים באמת להיחשב כאיומים? א', זה לא נכון שלא קרו. יש דברים שאחרי פתיחת המנהרה והבריכה החשמונאית, של נתניהו, ראינו אז את ההתלהמות וההתלקחות. שוב, מערכת הביטחון צריכה להסתכל על הכל. הם הכינו היום עשרות רבות, לא אגיד כמה, עשרות רבות של גדודי מילואים. חיר, קל, כלומר לא עם טנקים, כי לא מתכוונים להיכנס ליהודה ושומרון עם טנקים, אבל כדי להיערך לגרוע מכל. וזה אומר גם שתי אוגדות, וזה אומר שנצטרך להתמודד גם תמורת מקומות אחרים. קובי, תגיד לי, האם זה נכון שמספר התקיפות בסוריה ירד יחסית לתקופתו של בנט, אם אנחנו מסתכלים על חודש, חודשיים? במכלול הכללי כן, אבל זה לא עניין של בנט או גנץ. צריך להסתכל על כל תקופה ותקופה בהתאם להסתכלות שלה. גם מספר ההרוגים בתאונות דרכים בין 15 במרץ לבין הראשון במאי ירד, כי פשוט לא היו אנשים בכבישים. ולכן אי אפשר להסתכל על זה ככה. המציאות היום בסוריה היא שהאמריקאים הולכים ועוזבים את סוריה. ממשיכים לעזוב? לעזוב כל העת. ורוסיה הולכת ומשתלטת. איראנים גם עוזבים? איראנים עוזבים, אבל בתווך נמצאת ישראל. כאשר בשבוע שעבר, למשל, הייתה תקיפה במזרחה של סוריה, כלומר, בגבול, למי שלא מכיר מפות, בגבול עם עיראק, באזור טנף, זאת הייתה פעולה להערכת כל הגורמים של ארצות הברית, לא של ישראל.
כלומר, לא רק ישראל פועלת במרחב הזה, ישנה איזושהי הבנה והסכמה, לא רק בשתיקה, אלא בדיבורים בין ארצות הברית, ישראל וגם רוסיה. הקשרים שלנו עם הרוסים באזור מערב סוריה, כלומר, בגבול המערבי שלנו, בגבול רמת הגולן, מאוד אדוקים, מאוד חזקים, כנ"ל לגבי האמריקנים. בתקופה הזאת יש פחות הברחת נשקים, כי גם הכותרת של השעה האחרונה, שהיום, היום הכי קשה באיראן עם הקורונה, גם היא עושה את שלה. זה לא אומר שהם לא מפסיקים להבריח, זה אומר שיש פחות פעילות. אז אם אתה מדבר על הברחות, אני רוצה לדבר איתך על המסתננים שמנסים להיכנס לישראל דרך לבנון, ולשאול אותך האם התגובה הצהלית שם יותר קשוחה ממה שהיה בעבר בדרום. היא יותר קשוחה, אבל היא גם הרבה יותר קלה למימוש. כי בדרום השטחים הם רחבים מאוד, שם הבדואים סייעו להם כל הזמן, הגיעו עד לקו הגבול, לא היה באמת מעבר גבול, לחצות את בין סיני לבין הנגב שלנו, כמו קודם דיברנו, מה זה הנגב, אז נגדיר אותו כקו בין רפיח לבין אילת, נכון, ודרום לאזור טאבה, אז הוא הרבה יותר פרוץ היה, עד אשר בנו את הקיר הגבוה הזה של ה-12-15 מטרים. בצפון הרבה יותר סבוך, הרבה יותר קשה לעבור, הרבה יותר אמצעים אלקטרוניים שפזורים בשטח, ולכן ישנה פעילות של צה"ל. הסיפור של לבנון הוא סיפור באמת של לא קשור למלחמה, לא קשור גם לחיזבאללה. רוב הסודנים שנעצרו שם, ראיתי אותם במו עיניי במצלמות של אמן. אתה רואה אותם בשתיים בצהריים, עובדים במטבח בבירות, מפטרים אותם בבושת פנים, הם עולים על אוטובוס לבנוני, בשפה שלהם, מאפר, יורדים עד לגבול ומנסים לחצות. אז עכשיו הם בישראל, הסודנים האלה? לא, מגרשים אותם ישר בחזרה לכיוון לבנון. למה אתה מותח אותנו? עד שאני שומע בשורה טובה. מה עושים להם בלבנון זה סיפור בפני עצמו, כי אין להם הרבה יותר מה לעשות, אבל מה שהסיפור, למשל, שבוע שעבר שהייתי בארדוב, שם ראיתי את התמונות של אותו רואה, הוא לא היה תמים לחלוטין, לכן צהל ירה בו, לכן גדוד 13 של גולני פגע בו, מתוך המערבים, מתוך המסתרים, כדי להרחיק אותם, כי מאחוריו עומדים שני אנשי חיזבאללה, עם מכשירי קשר, ורוצים להוציא מן המערב את חיילי גולני. ולאסוף מודיעין. נכון. קובי פינקלר, פרשן הצבאי המצוין שלנו, תודה רבה. תודה. אנחנו נצא לפרסומות, תכף נשוב. הילד כאן, העדכון לגבי שנת החינוך. כן, אז לכל ההורים והתלמידים שצופים בנו, שר החינוך יואב גלנט מודיע כי שנת הלימודים הנוכחית תחתם באופן רשמי בהתאם לשכבות הגיל. גן עד כיתה ו' הלימודים יסתיימו ב-13 ביולי, אבל יהיה איזושהי מתכונת של חופש גדול עד 14 ליולי, כלומר, כן, עוד איזשהו בית ספר של החופש הגדול, רק ליום אחד. חטיבות הביניים והחטיבה העליונה כיתות ז' עד י' יסיימו את הלימודים בראשון ליולי, וי"א-י"ב ימשיכו עם ההכנה לבגרויות, הם כמובן קצת פחות לומדים, עד ה-22 לשישי. כלומר, הקורונה משפיעה, הקורונה חוזרת ומצמצמים את הלימודים. לחלוטין, אבל ממש תחילת יולי ואמצע יולי מסתיימים הלימודים לכולם. דודו אולצמן, התותח, ערב טוב. ערב מצוין. תגיד לי, אתה ככה רציני? אני רואה את הערובה קורסת שם, ערובת הקירור. איפה האחריות שלך? מה הולך פה? אחריות, אחריות שלי, אתה אומר. אתה, דודו, אחרי פה על כל הקטע הכלכלי. אני אגיד לך, אני אגיד... מה קרה, לא השקיעו כספים? מה קרה שם? בדיוק. תסביר. יש במדינת ישראל שני דברים שהם מנדטורים. אחד זה בתי זיקוק, והשני זה ים המלח. אתה רואה, אוהבים רק למשוך את הכסף ולא להשקיע. המדינה. לא המדינה. מי? הרי זה שייך פרטי, בזן היום זה פרטי, בתי זיקור. בזן זה שלהם. זה שלהם, אתה ברור. אתה ויתרת על כל כך הרבה כספים שנתתם להם את ה... משפחת שאתה זוכרת שאתה... רגע, שאתה... אבל הם יגידו לך, אני ממילא הולך לעבור לנגב, למה שאני אשקיע כסף? אבל אתה יודע מתי בנו את הארובות האלו? לא. לפני כמעט 100 שנה, ב-1938. אז אתה מבין שאם אתה לא מטפל במבנה מ-1938, הוא יקרוס. בסופו של דבר, זה מה שקורה. מה אתה... אני רוצה להבין, כולם צחקו ועשו גם מקומת מנדטים, הראו את מה שנשאר שזה הליכוד, ומה שקרס הראו שזה כחול לבן, אבל תסביר לי את המשמעות. אתה יודע, כבר אין... דודו, מה המשמעות של הקריסה הזאת? בזן הולכים לאכול אותה עכשיו? יכנסו מישהו? זה לא יוכל לתפקד? מה קורה? זה לא יתפקד, זה מפגע, הם לא ייפגעו ולא ייכנסו, והעולם ימשיך. אבל דודו, המבנים האלה, קודם כל המבנים האלה הם נוף ילדותי, אני גדלתי בקריות, המבנים האלה זה היה ממש ככה בדרך לכל דבר. כן, אבל הם כבר לא פעילים הרבה מאוד זמן. בסדר, אבל צריך תחזק. אתה לא יכול להשאיר את הדבר הזה בלי שום תחזוקה. הנה, תראי מה קרה. זה הכל. הסיפור הוא פשוט מאוד. טוב, בוא נדבר על כלכלה רעלית. העולם, בדיוק, העולם הזה הוא לא משוגע.
וחלק מזה, זה בדיוק מה שאתה רוצה לדבר איתי. בוא נדבר על כלכלה ריאלית, חברת ארץ, פושטת רגל. כן, נכנס לצ'אפטר 11. צ'אפטר 11, איפה היא נכנסת צ'אפטר 11? בארצות הברית. בארצות הברית. ודאי. אוקיי, מה נותנים לה, יכולה מה לעשות? וזה הגנה מפני נושים, צ'אפטר 11. נכון. אבל... היא יכולה לגייס... לא, היא לא יכולה לעשות שום דבר. היא יכולה להמשיך לפעול, היא תלויה בבית המשפט, היא יכולה לנסות להשתקם, אבל תראה מה קורה. זו הסנונית הראשונה? לא. אבל... מה? לא, יש לנו עוד שתי חברות, יש ג'י-סי פני, אוקיי. ועוד חברה אחת שברך לשמה. אתה הבנת את השאלה שלי, למה אתה מתחכם? לא, לא, אני רוצה... אתה, השאלה שאני שאלתי, האם זה מבשר את זה שעוד חברות הולכות להתמוטט? ברור, לא, זה ברור, אני רוצה להגיד לך משהו אחר. אני רוצה, הרי השוק, בעצם הבורסות, תעשו תיקון חד מאוד מהנפילות בחודש מרץ. נכון. וזאת למה? מכיוון שיושב לנו טראמפ באמריקה, נותן הוראות לבנק המרכזי האמריקאי, חבר'ה, להפעיל את המדפסת, המדפסת עובדת, ומדפיסים טריליונים. זה שנייה. עובד? הוא רגע, אמר שבר לא נושאים. שנייה, שנייה, זה לא עובד, אוקיי? כי כשנשאל יושב ראש הפד, הבנק המרכזי, במסיבת העיתונאים, בסוף השבוע האחרון, לשאלה מה זה עושה לכלכלה ובסופו של דבר למשק האמריקאי, כל ההדפסות של הכסף, גורנישט. אין תשובה, לא מתייחס לזה, לא מדבר על זה, יש פה בעיה קשה. אבל מה הבעיה? הבעיה היא שהרבה מאוד אנשים באמריקה מובטלים. למרות דוח התעסוקה הלא נכון, כן. והמוטה, ותקרא מה שאתה רוצה. בקיצור, יושבים אנשים, מקבלים 1,200 דולר, כל אחד לחשבון שלו, לוקחים את הכסף, פותחים חשבונות אצל הברוקרים ומאמרים. אשכרה, מאמרים. כלאס וגאס סגורה, כאטלנטיק סיטי סגור, כקזינו על יד בוסטון של האינדיאנים סגור, כל המקומות האלו סגורים, מה הם עושים? רוצים להמר, הולכים לבורסה. הם מאמרים, לוקחים מניות, שפשוט מאוד החברות נמצאות בפשיטת רגל, הרימו את הנייר הזה פי 15 מהתחתית. אתה מבין מה זה פי 15? עלתה מניית... לא יודע, אמרת לי, הכל התעסק, הכל רק אף לשמיים. רגע, לא, לא, חכה, חכה. נשארתי, היה לי 10 שקלים, אמרתי לאולצמן, אני אשקיע במניות. מה לי, תחכה, הכל מתמוטט. נכון. 10 שקלים שאני חושב שווי 8. אבל דבר אחר, למה אתה לא מספר לצופים שהיה לך ביטקוין שהפתעת אותי לפני כמה... לא מדבר על זה. בדיוק. דודו אולצמן, התותח. תודה רבה לך. אנחנו יוצאים לפרסומות. תכף נשוב. חזרתם אלינו. מחר מציינים 100 שנה להקמת ההגנה. עכשיו זה נשמע לכם פשוט. אני רוצה לדבר עם פלג לוי, שהוא מנהל הפקת פרויקט תיעוד דור דשך. הוא תותח, אני ממליץ לכם גם לעקוב אחריו בפייסבוק. יש לו סטטוסים מאוד מעניינים. אבא שלי, זכרונו לברכה, שהיה בילדי רעננה, בלחי, למדתי ממנו הרבה דברים שלא ידעתי. זה בהקדמה קטנה. עכשיו תשמעו קטע קטן. מתברר שההגנה ז'בוטינסקי הקים באפריל בירושלים. באפריל. את זה לא מציינים. מציינים את ההחלטה להקים את ההגנה בכנרת, שזה מחר. כי אתם יודעים. אתם מבינים אותי. זה פלג לא לוי, לא ערב טוב. ערב טוב. אני אשאל אותך דרך הרשתות, כי אני יודע שאתה לא אוהב שנעשה מהומות, ולא נעשה פה לחי ואצל והגנה. בשנים האחרונות אנחנו רואים את הרשת, אתה כותב הרבה על זה. מה אתה לומד, מה אנחנו לומדים, כתוצאה מהעיסוק המשותף מהרשתות, על תקופת המחתרות? אוקיי. אז... הרמתי לך יפה. כן. יפה. אז בוא נתחיל בזה שזה... בתולדות הציונות, המאה שנים להגנה, זה האירוע אולי הכי חשוב שקורה. יום יגיע, נגיע למאה שנים לישראל, אבל מאה שנים להגנה, זה הבסיס בעצם שיקים בסופו של דבר את צבא ההגנה לישראל. אני חייב לחלוק עליך פה. מה עם גדוד הנהגי הפרדות? רגע, רגע, מוקדם. טרומפלדור וז'בוטינסקי, שמקימים פעם ראשונה כוח לוחם, שנשלח לגליפולי. כן. אתה... אנחנו צריכים את זה, אני לא צריך ללמוד אותך. לא, הם הולכים אחורה, גם היה את הגוורדיה בירושלים, חרדים ממאה שערים ששמרו על זה, אבל רגע, ארגון ההגנה. מה שקורה בעצם, אם מסתכלים לאורך ההיסטוריה, על תנועות, תנועות לחירות, תנועות של מאבק, יש פילוגים, אוקיי? יוצאים לדרך תנועה אחת, עד היום הקורדים הם לא יחידה אחת, אם זה ביוון ואם זה באודו. וגם אצלנו, אצל היהודים, מה לעשות? יצאו לדרך תנועה אחת. אני עמום, אני נורא עמום, כן. אני מאוד מופתע. ויש פילוגים, זה מתחיל בהגנה ב' ואחר כך זה הופך להיות אצל. זאת אומרת, משהו טבעי שקורה שיש מערכת של, של פילוג. עכשיו, היו כמה התמודדויות. היו את ההתמודדויות עם ערביי הארץ, הייתה את ההתמודדות עם הבריטים, והייתה את ההתמודדות עם מדינות ערב. וכל אחד מהם לקח את החלק שלו. עכשיו, מה שקרה 10 שנים האחרונות,
בוא נדבר על עידן הפייסבוק. אנשים, בן אדם קם בבוקר, פתאום רואה איזה פוסט על פרשה שהוא בחיים לא שמע עליה. ואתה, נגיד, איזשהו אירוע של פיצוץ שדווקא ההגנה עשתה, בסדר? נגיד מלון סמירנה, ולא המלך דוד. כן. איך הבאתי לך? כן, סמירמיס. סמירמיס, אוקיי, אתה הבנת אותי. כן, מלון סמירמיס. ואז אתה מתחיל לראות את התגובות בזה. לא, זה לא נכון, זו הייתה תוכנית, הייתה טעות, היה זה. בסדר, זה ירד. אחר כך אתה יכול לשמוע, נגיד, אירוע נגיד ההגנה, או הפלמ"ח בכבודו ובעצמו, כאן לא רחוק ברחוב יפו בירושלים, דצמבר 46, הורגים שוטר בריטי. מבצע בדיוק כמו שהלכי עשו. אותו אדם, השוטר ברוס, שעינה את הסירי ביריה, פשוט חיסלו אותו כאן ברחוב. איש לא מדבר על זה. לא, זה לא קוב. תסביר לי למה כשלכי עושים את זה, זה מאומת אלוהים והם הפורשים, וכשההגנה עושה את זה, זה קשר. אז על זה, אז זאת הנקודה. אז מה שאני רוצה להגיד על דבר כזה, זה כמו בהתפתחות אישית של אדם בעצם. לכל אחד מאיתנו יש או כתמים שחורים, יש חורים שחורים, לא הכל שלם. אם אתה מגיע לשלב מסוים, נגיד לגיל המאה או לגיל של התבגרות, ואתה לא לוקח אחריות על האירועים שאתה עשית, ועושה השלכה, אני טהור, אני נקי, אבל מישהו אחר הוא טרוריסט, מישהו אחר הוא רוצח. אני אגיד לך למה זה חשוב, כי הנטייה הזאת, תסלח לי שאני אומר לך פלג, אני יודע שאתה זהיר, הקטע הזה שאני טהור, אני ארגון ההגנה טהור, למרות שפוצצתי מלון, למרות שחיסלתי שוטרים, למרות שסרסתי ערבים, למרות שעשיתי את כל הדברים שמאשרים בהם את אצל והלכי, אבל באותו זמן ההגנה היא טהורה וקדושה, ואצל והלכי לא, למה זה חשוב לנו? כי זה קורה גם היום. גם היום הם טהורים, והם תמיד מכים על החזה שלנו. מה זה שלנו? אתה כאילו שם... של הימין. אז אתה משווה את ההגנה לארגוני שמאל היום? כן. אני חושב שזה ברור שההגנה... תגיד לי, זה אמירה מאוד קשה. אני נורא מצטער, אני יודע שסבא שלך היה בהגנה. סבי היה בהגנה, והוא היה איש ימין בכל רמה חברה. אז אוקיי, אז הוא איזה טעות, אבל בעיקרון ארגון ההגנה, שבסוף היה, ברור שהיה לו תקופה שהוא גם היה ארגון הממוסד, וצריך להגיד, כשהייתי אומר את זה לאנשים מהמחתרות, גם לאבא שלי זיכרונו לברכה, הם לא אהבו לשמוע את זה. בסוף ההגנה היה הכוח הגדול ביותר, ובלי הגנה לא היינו מצליחים. לגמרי, לגמרי. זה, אני אומר את זה, זה ברור. לגמרי, שנייה, אבל תן לי רגע, שנייה. המדינה קמה, אין ספק, זה ההגנה, זכותם אין, זה בן גוריון, זה המלך שלי והמלך של כולנו. אבל רק שנייה אחת, אני רוצה לתת דוגמה. אתה רוצה שאני אראה VTR? מה? אתה רוצה את הסרטון? עוד דקה, עוד דקה, עוד דקה, עוד דקה, אני רוצה לדבר רגע על עניין כזה. החלק הכי כואב בתוך המאבק הזה, זה יהודים שחיסלו יהודים שהואשמו בשיתוף פעולה. יש 40 כאל בערך, עשו על זה עבודות מחקר, אחד מהם גיל חסקי נסע. רוב האנשים שנהרגו יהודים על ידי יהודים זה ההגנה עשתה. ברצינות, תן לי מספר. אני בתוך... בערך, בתוך ה-40. כמה מתוך ה-40 ההגנה מחסלת? הרוב, אני לא יודע, אני רוצה... 30? לא, לא, אולי יותר מחצי. שנייה, זה לא המספר. אני רוצה לתת דוגמה של בן אדם אחד ששמו לא נשמע בהיסטוריה. קראו לו מרדכי ברגר. הבן אדם היה אב לשישה ילדים. באפריל 1947, הוא נחשד בשיתוף פעולה עם הבריטים. 8 אנשים עם מוטות ברזל ברחוב בתל אביב, כיסחו לו את הצורה. עכשיו, כשזה נכתב היום, אני אומר תגובה שקיבלתי היום בפייסבוק על האירוע הזה, באו רק להקות אותו, הייתה לו פלטינה בראש, ומזה הוא מת. דחילק, 8 אנשים באים עם מוטות ברזל להקות בן אדם ברחוב, בסוף הוא מת, אב לשישה ילדים. עכשיו, אם האצל היה עושה את זה, היינו הולכים על זה שנים בהיסטוריה. עכשיו בוא נדבר רגע ונראה את הקטע וידאו לגבי העניין של פגיעה בבריטים, אוקיי? כשאנחנו באנו בתיעוד דור תשח, וזה הקטע המעניין. תמהר, כי אנחנו... תראו את הסרטון בינתיים. עוד שנייה אחת. אנשים באופן אישי לא מפחדים להגיד את הקטע הזה. בוא נראה את הקטע הזה של יואש צידון, אדם מפורסם מאוד. כן. מה אנחנו רואים בסרטון? שם האונייה היה תנועת המרי העברית, כי זה בא אחרי השבת השחורה. ופתאום אנחנו מקבלים בהלכות הוראה להחליף לכנסת ישראל, כי הגישו בגץ ולא יגרשו אותנו, כל מיני מריחות. אנחנו הכנו שם מלחמה אדירה נגד הבריטים. מבוססת על קיטור עם שמן רותח, עם כל מיני דברים. וקיבלנו רע לתת לבריטים להיכנס. אנחנו מגיעים לנמל בחיפה,
אז הבריטים שחררו את כל הקיטור, והם היו שם ופלשו פנימה, לעבור לאוניות הגירוש. זאת הייתה בגידה, ואתה רואה, והיה קרב די קשה. לי הם פתחו את הראש, אני חושב שהאדם הראשון שהרגתי זה היה שם איזה חייל בריטי. והיה הרבה דם. אבל הדבר שניצח אותנו, הגברים היו למעלה, נשים, זקנים, ילדים היו במחסנים, והם זרקו פצצות גז לתוך המחסנים, זה היה משהו מחריד, מחריד. פלג, משפט אחרון לסיום, אנחנו חייבים לעבור חדשות, נלטל שם שתערו. הנה, הבן אדם אומר, שם הרגתי בריטי ראשון, זאת אומרת, זה לא הבריטי האחרון, זה בסיפור בדרך התיאור של זה, אני לא ידעתי, שחשבתי שרק הלחי והאצל הרגו בריטים. פלג, אני צריך להגיד לך שהמנצחים כותבים את ההיסטוריה. פלג לוי, תודה רבה לך. אילת כהנה, כתבת משפטית של מקור ראשון. אמת. סבא מהגנה אמנם, יותר חלש, בסדר. גם את, גם אתם השתתפתם פה. לא אומר שלא. אני ממש רוצה למחות על האמירה הקשה מאוד הזאת. סבא שלי היה בין המנהיגים, גם של הדוד שלך, במחנה השבועים. דוד שלי נפל בשבי במחנה השבועים באום אל-ג'מאל. יאללה, אני מקבל את זה, בסדר. כולנו עם ישראל אחד וזה. נגיד, באמת אבל, באמת מקבל את זה. חברים, תודה רבה שהייתם איתנו, אני אהיה פה גם מחר. חיינו ליטל שמש המדהימה, היא משדרת מאודו, מאודו, מבירת אודו, מניו דלהי, להתראות.